שלום, שמי פרופסור יוגב, מנהל בית החולים ליס ליולדות ונשים. את ניצבת בפני החלטה חשובה בחייך. אנחנו כאן בליס, מחכים לך, בחוויה שלך, איתך. מההתרגשות הראשונה. בחששות ובהתלבטויות שבדרך. אנחנו כאן בשבילך, ברגע המיוחד שלך. באיזו דרך שתבחרי, ולצד מי שרק תרצי. בחדרי הלידה שהותאמו במיוחד עבורך. או בחדרי הניתוח. עם רופאים מרדימים, זמינים במשך 24 שעות. בביטחון ומתוך ניסיון. עם הרופאים הטובים במדינה. והמיילדות המקצועיות והמנוסות ביותר. מטפלים בך. תומכים בך. מתרגשות יחד איתך. גם ברגעים שאחרי מלווים אותך באופן אישי, מכינים, מדריכים אותך לחיים החדשים כמשפחה. בדרך שלך. בביות מלא או חלקי. ואם תרצי, גם אפס הפרדה. באתי לליס כדי ללדת בדרך שלי. בביטחון מלא, נוצרת הכי מנוסה. כי אני מרגישה כאן כמו בבית. יחד איתך בחוויה שלך. ליס, ללדת בדרך שלך.